השאלה שלי בנוגע לפוביה. יש לי מידוקים, מה שאני זוכרת את עצמי. לא שאלת את השאלה הזאת ספציפית? לא שאלת את השאלה הזאת, את השאלה הספציפית, אבל לא שאלת כבר? אוקיי. שאלת משהו אחר, לא? ובפעם שעברה שהייתי כאן, אז אמרת לי לחקור ולשאול את עצמי למה אני מפחדת מזה, ומה זה, כאילו, למה זה... אוקיי. וכי... וכתבתי את עצמי... מה השיחה שיש בדבר? טוב, תכף נדבר על זה, אוקיי. אז הבנתי שג'וקים מסמלים עבורי סוג של מוות, סוג של סוף, סוג של חורבן, הרס. אוקיי. משהו כזה. עכשיו, אז אני שואלת את עצמי אחר כך שוב עוד שאלה, למה זה מפחיד אותי? אז מבחינתי מוות זה כלום, זה... אז מה השאלה בסוף? רוצה לשאלה. מה הלאה? משהו מפחיד אותך? כן. תבררי למה. אני מנסה לברר. נגלה לך למה דברים מפחידים אותך. אוקיי. ואדם אומר, למה זה וזה מפחיד אותי? כי אתה לא רוצה אותו. זה הכל, מאוד פשוט. אוקיי, אני שאלתי את עצמי למה אני רוצה... חכי, רגע, קודם כל תבין, אתה מפחד כי אתה לא רוצה. אם היית רוצה, לא היית מפחד. פחד ורצון הולך ביחד. למה אתה מפחד מג'וקים? כי אתה לא רוצה ג'וקים. למה אתה מפחד מוות? כי אתה לא רוצה למות. עכשיו, ולמה אתה לא רוצה למות? כי אתה חושב שלמות זה רע. אוקיי? נניח. אבל יש דבר אחד שבו תלוי כל הפחדים. אבל לא רק הפחדים, גם ההפך של הפחדים. מה נגיד ההפך של פחד? ביטחון. ביטחון, אוקיי, אומץ. אתה מפחד מהרע ואתה רוצה את הטוב, נכון? אבל הטוב והרע עצמו הוא עצמו תלוי במשהו, בשכל. כשהשכל אומר לך, יש הבדל בין חיים למוות, אז את מפחד, אז את רוצה את החיים ולא רוצה את המוות, או הפוך. יש בן אדם שהוא רוצה למות ולא רוצה לחיות. אבל זה הכל מתחיל בשכל, שהוא מאמין לשכל. יש אלוהים שכולם מאמינים בו, קוראים לו השכל. כולם עובדים אותו, משתחווים אליו, לא מפקפקים בו. הבנת? עכשיו, אני כבר הלכתי איתך לשורש, לשורש הראשון. ברגע שיש לך שכל, יש לך שניים, אם יש שניים יש חיסרון, יש חיסרון, יש טוב ורע, יש פחד כל שום. הבנת? כן. מה את מבינה? שהפחד שלי נובע מעצם ההפרדה שלי, בין טוב לרע, אני רוצה לבין לא רוצה. הפחדים באשר הם, בלי קשר לפחד הספציפי הזה. כל פחד. אוקיי. מה, ככל שאני אבין, טוב יותר ש... תראי, אני רוצה להסביר לך משהו. אם היית הולכת למישהו אחר, או שואלת מישהו אחר, הוא היה נותן לך דרך להתמודד עם פחד. בסדר? והיה מספר לך מה לעשות, ויש כאלה שאומרים לך פחד מג'וקים ספציפית מה לעשות. יש כאלה שיתנו לך איך להתמודד עם פחדים בכלל. אבל בסופו של דבר, איך שלא תסביר את הגלגל, בסוף תמיד יישאר פחד כלשהו. כלשהו תמיד יישאר בסוף פחד. פחד לאבד את מה שאתה חושב שהוא טוב. בסוף, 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 לא משנה איך צריך את הגלגל, בסוף יהיה משהו שאת רוצה אותו, הרי תמיד בסוף תרצי משהו. כי אף אחד לא נותן לך להשתחרר מהרצון. כאילו, אתם יודעים, אנחנו מסובבים את זה, אבל בסוף, את עדיין רוצה משהו. אם תרצי משהו, זה אומר שאת פחדי לאבד אותו. תמיד. זה מדבר הולך איתך לסוף. בסוף, את רוצה לא לפחד לאבד את מה שאת רוצה, תבטלי את הרצון. מה זאת אומרת, תבטלי את הרצון? את יכולה להיות עם רצון, אבל תדעי את האמת על הרצון. מה הכוונה? כשבן אדם רוצה משהו, הוא רוצה משהו מוגדר. אתה לא יכול לא לדעת כלום ולרצות משהו מוגדר. נכון? אבל אם אתה מתחבר לאין שכל שבתוכך, למעל השכל, לאחדות, לאיך שתקראי לו, אז בעצם זה מפרק לך את האחיזה ברצון, אז אומר לנו את הפחד. וכל שאר הדרכים מובילות בסוף לזה. מה הבנת? אז הפתרון הוא שאני פשוט לא צריכה לרצות שום דבר, לא, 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 אמרתי להבין את זה. את צריכה, לדוגמה, כשאת רוצה משהו, את אומרת, אני רוצה משהו מסוים. קיומו של הרצון תלוי בכך שאת חושבת שזה שונה מזה, שזה... עכשיו, אני לא אומר לך, אל תרצי אותו, כי לא לרצות אותו זה לא פתר את הבעיה, כי את רוצה משהו אחר. להגיד, אני לא רוצה אותו, בעצם הרצון... אבל איך אפשר לבטל את הרצון? אז אני מסביר לך איך, בעיקרון, הבנה. את גם לא אמורה לא לרצות. ביום יום את רוצה לאכול תאכלי, בסדר? אבל תחווי את הרצון בפרספקטיבה אחרת. יש לך, כמו שאמרתי, על אמונה. תאמין במה שאתה רוצה, רק את השומש של האמונה תוציא, רק את העוקץ תוציא.
כאילו כמו יש לך אמון, זה כמו נגיד שיש לך בבנק מינוס ענק, מינוס אינסוף. כל מה שאתה צריך לעשות כדי להפוך את זה לטוב, זה רק את המינוס לעשות לפלוס. זה הכל. לא צריך, לא צריך למחוק אותו. מה אני אומר, בחיים האלה, הכל זה חסרונות. כל דבר יש בו חיסרון. כל מה שאתה צריך לעשות זה להוציא את העוקץ. מה העוקץ? העוקץ זה להסתכל על השכל מבחוץ. תהיה עם רצון, עם פחד, מה שאת רוצה. רק תסתכל על זה מבחוץ. תקלטי שכל החוויה הזאת היא רק אמונה. ובתוכך תתחברי לאחד. מה הבנת? את הבנת? מה הבנת? שכדי להשתחרר מכל פחדים, אז אני צריכה להסתכל על הדברים מבחוץ. כאילו להסתכל מתוך הבנה שהשכל שלי הוא זה שעושה את ההפרדה הזאת. וזה בעצם הכל... וככל שאת התבונני יותר על האין שכל, ככה את יותר תחווי אותו. ככל שאת יותר בטוחה שיש פה אריה, ככה את יותר מפחדת ממנו. ככל שאת פחות חושבת שיש אריה, ככה את פחות מפחדת ממנו. נכון עובדתית? זאת אומרת שככל שאת מבינה טוב יותר, שזה שאת חושבת שיש אריה זה לא מוחשי, ככה את פחות מפחדת ממנו. אתה יכול לתת את ההבנה הזאת, איך אתה משליט את הדוגמה הזאת על הג'וקים בעצם? על כל דבר. לא משנה, ספציפית לג'וקים. איך אתה אופרטיבית, כאילו... היא מפחדת מהג'וק? כן. מהג'וק היא מפחדת. עכשיו, זה לא באמת משנה הג'וק, זה משנה תפיסת המציאות שלך. אם היית משוכנעת ב-100% שהכל אחד, אין לך שום פחד, שום דבר, לא מציק לך. עכשיו, דרך הג'וקים, איך אפשר דרך הג'וקים לעשות את זה? למה אני מפחדת מג'וקים? כי. ולמה זה? כי אני לא רוצה את זה. כי זה, ואז אתה מגיע בסוף להבנה שזה אחד. יש לך בספר את התהליך, איך אתה מתחיל מהרצון עד לאחד. זה פשוט דרך השאלה למה אני מפחד מג'וקים, אתה מגיע לשאלה למה אני רוצה, כי אני לא רוצה אותם. למה אני לא רוצה אותם? השאלה הזאת מגיעה, מובילה לשאלה למה יש לי רצון. השאלה למה יש לי רצון מובילה לשאלה מי אני, מה אני, הכל אחד. יש כמה שלבים. איפה זה מופיע בספר התהליך הזה? במלא מקומות. תפתחי, במלא מקומות יש את זה. זה תהליך, זה תהליך מסוים. יש אחד שממנו נוצר תודעה, שממנו נוצר רצון, שלא רוצה ג'וקים, שהוא יוצר פחד. אנחנו הולכים פנימה לתוכו עד שמגיעים לאחד, וזה הכל. אז את יכולה גם לפחד מהג'וקים, וגם להבין שזה אחד, בו זמנית. זה בעצם אפשר לחיות חיים בלי העוקץ הזה, ועדיין להיות אמביציוני, עדיין לשאוף, עדיין לרצות. זה שאלה אחרת, תמתיני. הייתי זה אופי. זה משהו לגבי הפחדים, הבנתם? כן, שאלה? כן. הג'וק הזה, או השולחן הזה, זה לא חשוב, שממנו אני מפחד, כשאני... מפחד פירושו לא רוצה אותו. לא רוצה אותו. וכשאני מגיע לאחדות ואני מבין שהכל אחד, אז... למעשה, זה לא משנה אם זה השולחן. במקום להגיד מבין שאני הכל אחד, הייתי אומר, נגיד, תגידי נמצא באחד. כי אתה לא באמת מבין שזה אחד, אתה לא מבין משהו מוגדר. לא, אבל אין לי יותר רגע של פחד כלפיו. אין לך גם רגע של אין פחד. גם אין לי רגע של אין פחד, נכון? באותו רגע, הג'וק או הדלת או לא משנה מה, יכול להישאר בצורתו אי, כי זה כבר לא משנה לי. מה יכול להיות בצורתו? אתה אומר שכשאנחנו נגיעים לאיזושהי נקודה, כשאת נמצאת באחד, זה כאילו הוציאו לך את השכל החוצה. אין שכל עכשיו. אז אין הפרדה. אז אין שאלה, אין תשובה, אין בקשה.